שם הסיפור הוא זבוב כחול והכביש סגול, מעט שלומית כהן אסיף, את הציורים צייר אבנר כץ. זה קרה לפני שנים, לפני עידן ועידנים. מתנה מוזרה ומופלאה קיבל המלך לימאי השישי, תיבת עץ מקושטת, ועליה חרוטים סימנים וציורים דקים, ולתיבה מנעול זהב ומפתח זהב. פתח שר המתנות את התיבה והוציא מתוכה ספר שכריכתו משי כחול וסגול, והושיטו למלך. דפדף הוד מעלתו בספר וגלגל את עיניו. האותיות הכתובות לא היו מוכרות, כאילו כל האותיות והסימנים של כל השפות בעולם באו והתקבצו בספר אחד והפכו לסיפור ארוך. ציווה המלך לימאי על שרה ועל יועציו בארמון לדפדף בספר ולגלות את הסודות הכתובים בו. מכשף הארמון היה הראשון שאחז בספר. הוא לטש בפראות את עיניו ומילים אחדות גלגל בפיו. קשה לומר שהיה חסר שיניים, כיוון ששן אחת עדיין התנדנדה בפיו. הספר מלא קסם וכישוף. עליי לפענח אות אחר אות, מילה אחר מילה, הרהר וקרב את אוזנו לספר לשמוע את משב הדפדוף, אז זמר מכשף הארמון למלך. עוד מעלתך, מנגינה של מילת קסם ארוכה אני שומע, כל הספר הזה הוא מילת קסם אחת שאינה נגמרת. בסתר ליבו קיווה מכשף הארמון לתלוש דף מן הספר, לקרבו אל האש ולראות עשן של אותיות פורחות באוויר. העביר המחשף את הספר לשר האוצר, שישב לשמאלו. זה קרב את הספר אל אפו והריחו, סגר את פיו ונשם בנחיריים בלבד. עוד מעלתך, אולי סודות הכסף והזהב כתובים פה, מי שיפענח את האותיות ידע להפוך סק מטבעות אחד לשני סקים. העביר שר האוצר את הספר לרופא הארמון, שישב לשמאלו, משש הרופא את דפיו ואת כריכתו, מרוב מישוש כימת דפים אחדים אחר כיווץ שפתיו ואמר, עוד מעלתך, סוד צמחי מרפק דומים כתוב במתנה. מי שיפענח את האותיות יביא תרופה לכל מכאוב. על כן יש למהר ולפענח ויפה שעה אחת קודם. ידיו של הרופא העבירו את הספר לטבח, שלראשו מצנפת לבנה או קציצות רקומות בה. הביט הטבח בספר, הושיט לשון, טעם את הכריכה וליקק עמודים אחדים. אחר חייך מתחת לשפמו הארוך, עוד מעלתך. כל המעדנים שעלו מאז ומעולם על שולחנות המלכים כתובים. הספר שכריכתו משי כחול וסגול בירבוביה הדיר שינה מעיני המלך. הוא לא יכול היה להירדם בלילה, רק צבט את הקר. חשדות מילאו את ליבו. מישהו רוצה להטריד את מנוחתי ולהפוך את הלילות שלי לימים, על כן שיגר אליי את התיבה הזאת שאפילו שר המתנות שלי אינו יודע ממי הגיע וכיצד. חוכמתם של יועציי אינה מועילה לי הפעם. עליי לחשוב בעצמי. הרהר המלך וראשו כאב מרוב הרהורים. באמצע הלילה קפץ המלך מתחת לשמיכה, משך בפעמון שעל מיטתו והזעיק את ראש היועצים. יעברו כרוזים ושליחים בכל ערי ממלכת לימאיה ובכפריה ויפיצו מגילת קלף חתומה בחותם הארמון. כך אולי יגלה אחד מתושבי הממלכה את סודו של הספר וישיג יסיר דאגה מליבי. ועל מגילת קלף נכתב, ספר יש להוד מעלתו, ספר סוד מלך ידע, פותר אחידה, כבוד ואושר ידע. על החתום לימאי עוד מעלתו, המלך
שנדדה שנתו. מי שרצה לנסות כוחו בפענוח סודו של הספר הובא לארמון הפעמונים במרכבה. רבים רבים הגיעו לארמון, עיניהם נדדו בין דפי הספר, דפדפו בכל הכיוונים ולא פענחו את סוד האותיות. המשיכו כרוזי המלך לעבור מכפר לכפר בממלכת לימאיה, ולא חלפו ימים רבים, וגם לכפר קטן ונידח הגיעו. קראו כרוזי המלך את מגילת הכפר, ואנשי הכפר קראו פה אחד, דומוגו, דומוגו, דומוגו. מי זה דומוגו? שאלו שליחי הארמון. דומוגו הזקן יודע לקרוא הכל, ולא רק לקרוא הוא יודע, גם לספר סיפורים הוא יודע, רק פותח את פי ואגדות מתגלגלות על לשונו. באו השליחים לביתו של דומוגו, וקראו באוזניו את מגילת הקלף. אני זקן מאוד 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 זקן, אמר להם דומוגו. לא אוכל לבוא לארמון, אמרו לו עוד מעלתו, לבוא אליי עם הספר. כמו כנפיה הכחולות של הרוח דהרה מרכבת הארמון, ואימה המלך ויועצים שרים ועבדים, וביניהם גם סופר הארמון, שכל הדרך רשם בזיכרונו את שמות הכפרים שחלפו על פניהם ואת הנופים המתחלפים. בכפר של דומוגו הריעו למלך ולכבודה המלכותית. פעמוני הסוסים נדנדו, והסרטים הצבעוניים התבדרו ברוח. לבסוף, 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 הגיעה המרכבה לשביל המוביל לביתו של דומוגו. והזקן ברך אותם בהתרגשות, הושיט סופר הארמון את התיבה לדומוגו ואמר לו, פתח אותה אדוני. בקלות רבה פתח דומוגו את התיבה, ולאט לאט הוציא מתוכה את הספר שכריכתו משי כחול וסגול. עיין בספר ופיזם לעצמו מנגינה חרישית, אחר דפדף מן ההתחלה לסוף, ומן הסוף להתחלה, ומן האמצע לסוף, ומן הסוף לאמצע, בחיוך של חוכמה האיר את פניו. מגיד האגדות, את תוכל לגלות מה מבשרות האותיות האלה? שאל המלך לימאי, והוא דרוך ומלא ציפייה. אנסה, עוד רוממותך, אולי אצליח, אמר דומוגו, והמשיך לדבדב בכובד ראש, קרב את הספר אל עיניו והרחיקו. אחר פנה אל המלך ואמר במאור פנים, הכל יש בספר הזה, גם מצמחי המרפא, גם מן הכסף והזהב, גם מן העבר, וגם מן העתיד, וגם מן הכישוף והקסם. סיפורים ישנים נושנים בו, סיפורים שנולדו עוד לפני שנולדתי. ואתה עוד רוממותך, שב על ספסל העץ בגינה שלי, ואספר לך או ליועציך מן הסיפורים הכתובים בספר. התיישבה הכבודה המלכותית על ספסלי העץ, הארנבים התרוצצו על הדשא ודומוגו. טבל את רגליו בגיגית מלאה מים מצוות ידיו הרועדות והחל לקרוא. זה קרה לפני שנים, לפני עידן ועידנים. מיהר סופר הארמון לאחוז ארבעה נוצות כתיבה בכל יד, טבל אותן בכסת וכל נוצה, אחז בין שתי אצבעות והחל לכתוב את מה שסיפר דומוגו. סיפורים נפלאים סיפר דומוגו, והסתכל מדי פעם בספר שכריכתו משי כחול סגול. יש אומרים שהסיפורים שסיפר דומוגו לא היו כתובים כלל, אלא סיפוריו של דומוגו היו, והוא בדה אותם מליבו, כמו שבדה את כל הסיפורים שסיפר בכפר. ששאל אותו המלך לימאי, דומוגו, מי כתב את הסיפורים האלה? לחסן הזקן את מבטו והשיב בחיוך, זבוב כחול ועכביש סגול, טבלו את רגליהם בכסת דיו וכתבו את מה שסיפרתי.